לציון 50 למשפט אייכמן חשף גנזך המדינה מסמכים המוסיפים פרטים על החטיפה, על מעורבות בן גוריון במשפט ועל החשש כי במשפט ייחשף מידע מביך על עסקאות שנעשו עם הדצים לפני מלחמת העולם השנייה. ההיסטוריון דוקטור תום סגב איתנו, מה במסמכים הפתיע אותך? תמיד יפה לראות פרוטוקולים של ישיבת הממשלה. והנה תוך שלושה או ארבעה ימים לאחר שאייכמן הגיע לישראל, יושבת ממשלת ישראל, שומעת דיווח מישראל, שהיה ראש הממונה... ישראל, כן. ישראל, שהיה ממונה על ביטחון על שירות הביטחון והמוסד. וקודם כל, זה מתחיל מזה שהוא מוסר מידע לא נכון. הוא אומר שהמידע הראשון על אייכמן הגיע לפני שנה וחצי. האמת היא שהמידע הראשון הגיע משימון ויזנטל זמן רב קודם לכן, אבל איכשהו נעלם באחד התיקים. הוא לא מספר להם שאייכמן נחטף בארגנטינה. הוא מספר שהיה להם נורא קשה המגע היומית, או לטפל בו, לתת לו אוכל, לספר אותו. הוא מספר שהייתה תוכנית למקרה שהמשטרה, משטרת ארגנטינה, תגלה אותם. במקרה זה מפקד הפעולה אמור היה לכבול את עצמו לידו של אייכמן. ומה? אז אלה דברים, אבל זה לא קרה. ולהגיד שהוא כובל את עצמו לידו של אייכמן, ולהגיד שהוא עובד בשביל איש בשם ישראל, אבל לא להגיד מי הוא ישראל. ולהגיד שהוא ישראלי. הארגנטינאים בטח התחלחלו בעניין. כאילו מתנדב ישראלי, כן, מתנדב יהודי. אז אלה דברים... אבל אני קראתי בשביל כתבתך היום, אני בעניין הזה, מתעורר ויכוח מאוד מעניין בין השרים, גם על העונש של האיש וגם על צורת המשפט. לא, על העונש עוד לא, אבל... זה יותר מאוחר? לא, על העונש עוד לא, כי בן גוריון מיד אומר, איש בחטאו יומת. אתה כותב שאשכול ונדמה לי גם קלאוזר נקדים. כן. אוקיי. אשכול ובורג לימים הסתייגו מעונש המוות. וגם אנשי רוח רצינים כתבו מכתבים לבן גוריון. כן, דיין בובר, לאה גולדברג. עריכה. אביגדור עריכה. מעניין, אנשים שהתנגדו לעונש המוות. מלי ז'קש, גם הסופרת. מלי ז'קש, כלת פרס נובל אחר כך. אבל הדבר המעניין בישיבה הזאת הוא שמיד מדובר על השואה כאמצעי להסברה. הם מיד גילו הזדמנות לנצל את השואה כהסברה. הם מדברים על השאלה אם לפתוח את המשפט בבנייני האומה, באולם הגדול או באולם הקטן, ויבואו עיתונאים, ונעשה ככה ונעשה אחרת, ויבואו עיתונאים, וכל הדבר מצטייר לא בראש ובראשונה כדבר חינוכי, מוסרי, אלא כדבר הסברתי. זה דבר שלפי דעתי מאוד מעניין. אבל בן גוריון מדבר גם על הערך החינוכי והמוסרי. בקיצור רב, כן, הוא מדבר, אבל בקיצור רב. אתה מתאר מתוך המסמכים את המעורבות הממש אינטימית והחדירה לפרטים קטנים של בן גוריון. כן, בן גוריון חדר. עד כדי כך של הנאום של האוזנר, מה לשנות בו במילים. כן, האוזנר אומר גרמניה, אומר לו בן גוריון לא, אתה צריך להגיד גרמניה הנאצית. הדברים האלה הם... לא להרגיז כמובן את... נכון, הדברים האלה פורסמו כבר. ממה חששו שהפרסום הזה יכול לחשוף? על איזה עסקאות מדובר? או חששו, אני מבין, בנושא של אדנאואר וגלובקה. של אדנאואר וגלובקה. גלובקה היה בכיר במשטר הנאצי, ולימים נהיה עוזר קרוב מאוד של ראש ממשלת גרמניה, אדנאואר, הקנצלר, וחששו שהגרמנים בעיקר חששו שהדבר הזה יצא, וממשלת ישראל יצאה מגדרה לעזור להם בעניין הזה. אז אלה דברים מעניינים, אבל הדבר החשוב, אני חושב, הוא שיש המון המון מסמכים במוסד ובשבק שקשורים לאייכמן שלא פורסמו. אני חושב שלא יעלה... מה יש בהם להערכתך? יכול להיות שחטפנו נאצים ורצחנו אותם. יכול להיות שהעסקנו נאצים בשירותנו. קרוב לוודאי שמה שהעתיקים האלה יעלו הוא שלא עשינו כלום במשך שנים רבות בעניין זה. ואפשר היה גם את מנגל אלה. ואולי אפשר... אז אלה דברים... אולי תן לי לתת לך עוד סברה, אולי פשוט אף אחד לא יסתכל בהם. סתם רשלנות ישראלית רגילה, אף אחד לא יתעסק עם זה. כן, עכשיו. התיקים של המוסד ושל השבק, הם סגורים למחקר. לא, הם סגורים, אני אומר, ואף אחד שם בכלל אפילו לא בדק, ובכוח ברירת מחדל אמרו, אנחנו יכולים לסגור, בוא נסגור. אני חושב שלא יעלה על הדעת שאיזשהו מסמך, באיזשהו מקום בעולם שקשור לשואה,
לא יהיה פתוח למחקר. גם איש הראל דיווח לא אמת, הרי האמת היא שידעו על אייכמן כבר ב-54. כי ויזנטל סיפר, ב-53. ב-60 חטפו אותו. נכון. ואיש הראל אמר שרק לפני שנה וחצי נודע לנו. כן, הוא גם אומר שניסינו פעמיים. בפעם הראשונה לא עשינו כל כך ביסודיות. סליחה, למה לא עשיתם ביסודיות? אייכמן. מה שקרה הוא שנסו לשם איזה שני שליחים, כנראה הוא לא היה בבית, אייכמן, אז הם חזרו ואמרו, הוא לא גר שם. משהו כזה, באמת, למה הדברים האלה חסויים? מה אתה אומר לגבי הדברים ההקלטות האלה שמתפרסמות היום משיחות שהיו לו עם סרווציוס, עם האורך מיל שלו? עכשיו, למרבה המבוכה, לא רק ישראל מסתירה חומר על אייכמן, אלא גרמניה. מיד מתעוררת השאלה, איזה סוד מסתירים הגרמנים? ממש כשם שמתעוררת השאלה, איזה סוד מסתירה ממשלת ישראל בעניין פושעים נאצים? אז בגרמניה יש הליכים משפטיים, והתקשורת מאוד לוחצת, וטיפין טיפין הארכיונים משחררים איזה קטעי דברים, ואני למשל לא יודע איך הסרטים האלה, סרטי ההקלטה האלה, שאייכמן הקליט בארגנטינה, איך הם בכלל הגיעו לארכיון הגרמני. זה דבר מעניין, ומתי הם הגיעו. מה שהסרטים האלה מלמדים כמובן זה שאייכמן היה די חופשי בארגנטינה. המון אנשים ידעו מיהו. ודיברו על העבר, חברים מהאס-אס, והשגרירות גרמניה בבונוס איירס ידעה את זה. למה אנחנו לא ידענו? הוא הביא החרטה על זה שהוא לא השלים את המלאכה בהקלטות האלה. הוא אמר הרבה דברים, כן. בסך הכל החומר שאייכמן השאיר, הוא מצטייר כאיש שהאמין באידיאולוגיה הנאצית, בניגוד לתיאוריה הזאת שהוא היה סתם אדם או משהו כזה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. בשבוע הבא ישודר ב-YES דוקו סרט דוקומנטרי המביא את סיפורו של איש השבס שלחץ על כפתור התלייה של אדולף אייכמן. התליין קוראים לסרט, ואני שמח לארח את יוצרותיו, את נטלי בר-און ואביגייל שפרבר. שלום, ערב טוב. ראיתי את הסרט. סרט יוצא דופן. באמת, עשוי בצורה מקצועית ומרתק, והוא גם מרגש מצד אחד, גם מרגיז מצד אחד, עשוי לתפארת. אולי נראה קטע שבו התליין מספר מה קרה אחרי שהוא הוריד את אייכמן מהחבל. אז פתאום הוא קורא לי מרחבי, הוא אומר, נגר בוא הנה. אמרתי לו, מפקד, עזוב אותי, אני לא יכול, אני כבר לא יכול להסתכל עליו. אמרת, בוא מהר ואל תתווכח, זה לא משחק ילדי. אז עליתי על הפיגום, ואני צריך להרים אותו שישחרר את החבל. עכשיו הוא היה ככה. הוא מסתכל עליי עם עיניים ככה וזה, ואני כבר רועד. אבל לא ידעתי שיש בבטן שלו אוויר. והוא דיבר הממזר הזה, או כלל אותו משהו הזה, אני לא יודע. מי דיבר? אייכמן. איך, הוא כבר מת. דיבר לפני זה, אני מדבר איתך, מה נשאר? אז ברגע שהאדם מדבר, או זה, אתה תראה אפילו ברדיו, תוציא את החוט ותכניס את זה, וזה יעשה לך עוד פעם, הדיבור כאילו. זה אותו דבר כבמני אדם. מאז הרגשתי שהוא דיבר ונשאר קצת דיבור, אבל מבולבל, לא דיבור נכון. רק אני הרמתי אותו והוא עשית זה, ואני הייתי לפניו, והמפקד מאחורה. ופתאום עלה לו האוויר למעלה, וזה ועשה לי על הפרסום. אמרתי, וואי, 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 עכשיו הוא יכול להיות, יעדתי מני חדלך, יאללה. הוא לא דיבר כל השנים, נכון? לא. למה בעצם? היה מוטל חיסיון בעצם על הפרשה הזו, כמו על כל מיני פרשות צדדיות שהיו סביב ההוצאה להורג. חיסיון מכוח מי? מי יוציא את החיסיון? אני חושב שהמוסד. המוסד או שבא. המוסד הלך לבית משפט והוציא חיסיון על זהותו של התליין? לא ברור. הוא אמר לנו שאסרו עליו לדבר על זה, ואני חושבת שהוא חשש. מפקד בכלא אמר לו, אל תדבר על זה אף פעם. כן, תשתוק, אל תספר את זה, תשתוק. אבל אני חושב שהוא באמת פחד. הוא פחד מנקמה, מניאונאצים, הצליחו להפחיד אותו. עכשיו, האיש הזה חזר בתשובה מיד לאחר התליה, והוא עובד כשוחט. נכון. ואתן עושות גם, זאת אומרת, נושא השחיטה הוא נושא מאוד מרכזי בסרט. מדוע? זה היום-יום שלו. הוא פשוט, הוא עובד, הוא שוחט במקצועו. ואגב, הוא לא הפך להיות שוחט מיד אחרי. זה לא, הוא עוד עבד, הוא פנסיונר של השב"ס. אחרי שהוא יצא לפנסיה מוקדמת, ואחרי שהוא יצא לפנסיה מוקדמת, הוא
רצה לעסוק במשהו שקשור ליהדות, כיוון שהוא לא יכול להיות רב, אז הוא בחר במקצוע שהכי קרוב לזה, מבחינתו. אבל אני חושבת שגם הדיסוננס הזה, שאתה רואה בן אדם שהוא מלא חסד ורחמים, ואיש באמת נדיר, שעוסק במקצוע הזה ש... שחיטה שאנחנו לא רואים בו במקצוע הדין, ואני חושבת שזה משהו שהוא נמצא כל הזמן ביהדות. הוא גולש גם, הסרט גולש כמובן, בכלל מתאר את דמותו, והוא מצטייר כאדם מאוד נאור, כאדם מאוד ליברלי גם. לגמרי. והדעות שלו, גם הדעות הפוליטיות, קודם כל הוא התיישב בזמנו בחברון, כי לוינגר אמר לו, אתה חייב לבוא ולשבת איתנו, ואז אחרי ברוך גולדשטיין הוא עזב את חברון, הוא אמר, אני לא מוכן להישאר שם. כן. אני חושבת שהדמות שלו מראה פנים שלא תמיד רואים בעולם הדתי ובעולם היהודי, שחשוב שהקול שלו יישמע. אני חושבת שזו יהדות אמיתית. מה שכנע אותו לדבר? איך שכנע? אני הבנתי שזה תהליך ארוך שלקח משהו כמו שנה עד שהוא הסכים בכלל להתראיין, נכון? לא, זה לא היה עד שהוא הסכים להתראיין, זה פשוט... בגלל שסרט זה... הסרט הזה הוא מאוד מאוד רציני, אז אנחנו פשוט... זה היה סוג של יצירת קשר ושל הבנה ותחקיר, והבנה של הסיפור שלו, בגלל שבעצם אנחנו הגענו אליו כי שמענו שהאיש את אלעת אייכמן הפך להיות שוחט. וכמובן שרק במשפט הזה יש פוטנציאל סימבולי כל כך גדול, והוא מעורר סקרנות מאוד רבה, אז הגענו אליו. אבל ממש, אני זוכרת את הפגישה הראשונה שלי עם שלום. אני מקצר. כן, אבל היה ברור לי שזה אדם אחר, כי הסיפור שלו אחר, זה לא רק אייכמן, יש לו מה להגיד. מי צילם? אני. אביגיל. צילום יוצא מן הכלל. תודה. ממש, צילום יוצא מן הכלל, זה סרט שלא כדאי להחמיץ. אז יש לנו גם מחר הקרנה בסינמטק חולון, בנוכחות שלום ולכבודו, כי הוא תושב אל חולון וחי שם. מחר בחולון. כן, בסינמטק. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, אביב. תודה רבה לכם שצפיתם בנו. תודה רבה, ונעבור למבזק החדשות.